בפרשת מצורע אנחנו לומדים על עניין הצרעת. מה הקשר בין צרעת לפסח? יש קשר מאוד מיוחד. הרמב״ם אומר לנו דבר נפלא, שעניין הצרעת, מה זה צרעת? פתאום אדם מוצא על קירות הבית שלו נגעים קטנים של לבן. רואה שינוי. ושינויים של צבע ורוד, הוא לא יודע מה קורה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תתעורר, אתה לא ניזהר עם הפה שלך. ואם אדם לא מתעורר, מה קורה? פתאום הבגדים שלו, מוצא לבגדים שלו, יש כתמים של לבן. עוד פעם הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, תתעורר, אתה לא מדבר יפה, אתה מדבר בצורה שלילית. אתה לא מכבס את הטוב שבאנשים, אתה מכבס את הרע, צרות העין. ואם אדם לא מתעורר מזה, אז חס ושלום הנגעים באים על הידיים ועל הזקן ועל הפנים, ופתאום מסתכל במראה, והוא רואה, כתמים, אוי ווי. אבל הרמב״ם אומר לנו שכל הצהרת הזאת היא לא דבר, זה לא איזה חולי, זאת אומרת חולי גשמי, זה חולי רוחני. הרמב״ם אומר שזה אות ופלא. מה הכוונה אות ופלא? כי באמת זה מתנה. למה זה מתנה? כי הקדוש ברוך הוא באמת, אם, היינו, אם הוא רצה סתם להעניש אותנו, הוא היה מעניש אותנו מהם ישר, היינו מקבלים משהו על היד. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אני אוהב אתכם. ואני לא כאן כי אני רוצה חס ושלום להעניש אתכם. אני רוצה להדריך אתכם. ואני רוצה שתבינו שכשאתם עושים טעות, זה אפשר לצאת מזה, ולא רק שאפשר לצאת מזה, אפשר לגדול מזה, ולהתעורר מהטעות, כי על ידי הטעות שאנחנו עושים, אנחנו מקבלים עונש, אנחנו מתעוררים וחוזרים בתשובה, וזה, וגם אנחנו לא מתעלמים. הכוונה היא לא להתעלם מהעבר, העבר זה חלק ממני. וככל שאדם נוח עם כל מה שקרה לו, הוא יכול לגדול. רבי עקיבא שאמר, ואהבת וא לרעך כמוך, הכוונה העמוקה היא שבאמת כדי לאהוב אחרים צריך לאהוב אחרים כמוך, זאת אומרת שצריך לאהוב את עצמי. ולאהוב את עצמי זה להבין שכל מה שקורה לי ושקרה לי בעבר זה חלק ממני וזה עושה אותי מיוחד. וזה עוזר לי להיות מי שאני. ולכן בפסח אנחנו באים ומספרים בסיפור יציאת מצרים ואנחנו חוזרים לעבר ואנחנו אומרים מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו כי אנחנו רוצים להדגיש שגם העבר החשוך שאולי אנחנו לא כל כך אוהבים לספר אבל זה חלק, חלק מעם ישראל וכל מה שעבר על עם ישראל זה חלק ממנו וזה עושה אותו מי שהוא וזה מחזק אותנו וכדי לראות את האור צריך להיות בתוך החושך. ועל ידי זה אנחנו נצא מהגלות הזאת ונראה אור, אורו של המשיח ואורו של הקדוש ברוך הוא.